שלום לכולם, אנחנו בשיעור על חוקיות בסדרות. אז בואו נראה מה זה חוקיות, מה זה סדרות, בואו נקרא יחד. אני נמצאת בצד ימין למעלה. נתונה סדרת המספרים הבאים, 1, 2, 3, 4. שואלים מהי חוקיות הסדרה, מהו האיבר הראשון בסדרה, השלישי וכו'. ופה, בצבע כחול כתוב, כלומר, האם קיים קשר קבוע בין הפריטים המרכיבים את הסדרה? אם כן, מהו? מציאת חוקיות. מה זה אומר? מציאת תכונה משותפת לסדרה של מספרים, צורות, ציורים ועוד. אנחנו נעסוק במספרים. סדרה, מהי סדרה? סדרה היא קבוצה של פריטים מסודרים, ולכל פריט בסדרה יש מקום משלו. כל אחד מהפריטים נקרא איבר. זאת אומרת, זה האיבר הראשון, זה האיבר השני, זה האיבר השלישי. אתם רואים כאן, אני מסמנת כאן, איבר ראשון, איבר שני, איבר שלישי. ומה אנחנו עושים? שלוש נקודות בסוף הסדרה מציינות כי הסדרה היא אינסופית, כמו זאת שלפנינו. אז מהי התשובה? חוקיות הסדרה, כל מספר גדול באחד מהמספר הקודם לו, נכון? 2 פחות 1 שווה ל-1, 3 פחות 2 שווה ל-1. אנחנו רוצים לדעת מהאיבר הראשון לאיבר השני, בכמה התקדמנו? הוספנו לו 1. מהאיבר השני לאיבר השלישי, בכמה התקדמנו? הוספנו לו 1. מה האיבר הרביעי? איך הגענו מ-3 ל-4? הוספנו ל-3, 1. אז זאת היא חוקיות הסדרה. האיבר הראשון בסדרה הוא 1, והאיבר השלישי בסדרה הוא 3, בסדרה הספציפית הזאת. ונעבור הלאה. יש לנו אוסף של מספרים. 22, 666, 1111 ו-77,777. מהי חוקיות האוסף? כלומר, מהי התכונה המשותפת לפריטים שמהם מורכב האוסף? והתשובה, החוקיות היא שכל האיברים באוסף הם מספרים שכל הסדרות שלהם, שכל הספרות שלהם זהות, נכון? 22, הספרה הזהה היא 2. ב-666 הספרה הזהה היא 6 וכדומה. נעבור הלאה. רק רגע. ופה יש לנו שאלה. מצאו חוקיות בין זוגות המספרים הנמצאים באותה עמודה בטבלה. כלומר, זה זוג, 1 ו-6 זה זוג, 4 ו-9 זה זוג. אז מה הם רוצים לדעת? מצאו קשר קבוע בין המספר הראשון למספר השני בכל עמודה. אז אנחנו רוצים לדעת מה היחס בין 1 ל-6. אנחנו רואים ש-6 פחות 1 שווה ל-5. והזוג השני, 9 פחות 4, גם הוא שווה ל-5. והזוג השלישי, 10 פחות 5, גם הוא שווה ל-5. ו-12 פחות 7, גם הוא שווה ל-5. אז אנחנו רואים ש... החוקיות היא, בתשובה, המספר השני בכל עמודה גדול ב-5 מהמספר הראשון באותה עמודה, נכון? זאת החוקיות. מצאנו את החוקיות בין הזוגות של המספרים שנמצאים בכל עמודה. וסיימנו את השיעור על חוקיות בסדרות. נעבור לשיעור הבא, שם גם יהיו לנו תרגילים ונלבן את זה. פה זה רק היה הסבר.